ארוחה עם מוקרים. כולם אומרים לי, תעשי ילד לבד, תעשי ילד לבד, תעשי ילד לבד. נו, ולמה אומרים לך תעשי ילד לבד? כי רואים שאת לא מתקדרת. נכון, כי רואים שאת לא מצליחה לבחור, ושום דבר לא טוב לך, אז אומרים לך תעשי. אבל מה שאני מנסה להגיד כאן זה שיכול להיות שאולי האבא הוא לא באמת כזה חשוב. וזה גור, אבא. כולם מצאו, כולם הסתדרו. אולי עם הילדים שלהם, אולי עם הבני זוג שלהם, משפחות וזקנים. בקיצור, פתחתי כרטיס בג'יי דייט. היי, על הקטע. כן, את מאמינה? יש פה חתיכים. וזה ממכר אחר הזה, זה ממכר אחר הזה, זה ממכר, זה ממכר, זה כמו סם. עכשיו אני כל הזמן אכנס לראות מה קורה שם, כל הזמן. אני מרגישה שאני חיה את החיים שלי. הריק,